באו המנהל והרסו לנו את הבית. בית שהשקענו בו מאות אלפי שקלים. השקענו בו את הנשמה שלנו. והם באו ופשוט הרסו. סתם. סתם ארס בשביל ארס. הציגו בפניי את הצו על גבי איזשהו צג של טלפון, זאת אומרת, לא הוצג לי שום צו מסודר. ברור שלא קיבלתי התראה, לא של יום ולא של שבוע. ואז באו והרסו לי את הבית, כי לאחרון הטרוריסטים והפושעים במדינת ישראל, בלי שאני מרגיש שאני עשיתי שום דבר רע לאף אחד. זה פשוט תהליך ברוטלי ואלים. ופוגעני שבוצע ללא שום התראה מבחינתי. אם הייתי יודע, אני לא בן אדם פורע חוק, אני לא בן אדם שמכה שוטרים, אני לא בן אדם שזורק אבנים. הייתי יוצא מפה בכוחות עצמי או מסדיר את העניינים בצורה אחרת. אין שום זכות לא לשופטי בגץ, לא לשר הביטחון אביגדור ליברמן, להרוס לנו בלי שום סיבה. בית שלא היה סיבה להרוס אותו, היה אפשר לפנות אותו, היה אפשר להעביר אותו, היה אפשר להעתיק אותו. ואנחנו מראש לא באנו להילחם, אנחנו באנו לפה, למקום הזה, ממקום של אמונה מאוד חזקה באדמת ישראל, ארץ ישראל, אמונה בקדוש ברוך הוא, במקום, באנשים, ובפירוש לא באנו להילחם. בניתנו את זה שזה יהיה אפשר, שאפשר יהיה להוביל את זה, שיהיה אפשר לקחת, השקענו פה מאות אלפי שקלים, לא היה סיבה להרוס את זה. יש פה מזגן חדש, למה אי אפשר לפרק אותו? למה אי אפשר להוציא אותו? למה להרוס? למה אתם רשעים? איפה המקום של האנושיות? איפה ואהבת לרעך כמוך, אתה לא צריך להיות דתי בשביל זה. הדבר הכי פשוט, פשוט דבר. תרים טלפון, דבר. לא היה את המקום הזה.